פרשת השבוע, פרשת נוח, חלה ממש בסמיכות ליום השנה להסתלקותו של אבי מורי, מרן רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. אנחנו נקרא השבוע על נוח, שחז"ל דנים אותו לגנאי, שהוא הצליח אומנם להציל את עצמו, אבל הוא לא הצליח להציל את הדור שלו. חז"ל אומרים שאמר לו הקדוש ברוך הוא אחרי המבול שאילו הוא היה בוכה, היה מוריד דמעה אחת, הקדוש ברוך הוא לא היה מביא מבול. מה פירוש הדברים? הרי נוח השתדל להציל את הדור שלו מבחינת זה שהוא השפיע עליהם, הוא אמר להם שהקדוש ברוך הוא עתיד להביא מבול? התשובה היא, נכון, נוח השתדל אבל נוח הוא כישלון גדול. היום בדור שלנו יש רבנים שמחזירים בתשובה, יש שמחזירים רבבות, יש פחות, אבל נוח השתדל ולא יחזיר אפילו איש אחד בתשובה. למה? כדי לקרב צריך לעשות את זה עם כל הלב. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם היית מוריד דמעות, אם נוח היה מוריד דמעות לפני האנשים, הם אכן היו חוזרים בתשובה. ואז לא היה צורך במבול. החיסרון הגדול של נוח, שהוא לא התקשר ללבבות של האנשים, הוא לא הרגיש את הצער של האנשים. לעומת אברהם אבינו, שהוא אהב חסד, היה אכפת לו מהאנשים ולכן הוא היה מקרב, הוא עסק בקירוב ולכן אברהם אבינו הצליח. אני יכול לומר על אבא שהוא היה אברהם אבינו של הדור, היה אכפת לו מהאנשים, היה אכפת לו מכלל ישראל, הוא היה הולך ממקום למקום, היה מסור מאוד מאוד להפצת התורה. עוד שהוא היה צעיר, לא היה לו מכונית, לא היה לו נהג, הוא היה נוסע באוטובוסים מעיר לעיר ומופיע לפני קהל קטן, קצת אנשים, להשפיע עליהם שיחנכו את הילדים לתורה. ואחר כך לעת זקנתו, כשהוא היה מפורסם מאוד, הוא היה מדבר לפני אלפים שהם לא היו שומרי תורה ומצוות, הוא היה מדבר אליהם בעדינות, במתיקות כזאת. ואז הוא היה בסוף מבקש מכולם לשים כיפה על הראש והוא היה אומר בקול הנעים שלו, שמע ישראל, השם הוא האלוקים. ואנשים היו עם דמעות בעיניים, מקבלים עליהם עול מחות שמיים. ולכן הוא הצליח כל כך לקרב, שהציבור אהב אותו כמו שהוא אהב אותם. אנחנו צריכים ללמוד ממנו. זה התפקיד שלנו. כל אחד ואחד מאיתנו לחשוב לא רק על עצמו, לא רק על משפחתו, לחשוב מה קורה מסביב, לחשוב על כל יהודי, לחשוב שאנחנו יכולים לקרב ברגע שהיחס שלנו אליהם יהיה של אכפתיות, של אהבה, שהם יראו שאנחנו מוכנים להוריד דמעות עליהם, הם יראו את זה, בוודאי אנחנו נוכל לקרב יותר ויותר. זו הייתה דרכו של אבא, וזו צריכה להיות גם הדרך שלנו. אני בטוח שכל אחד ואחד מאיתנו שיעשה את הדברים הללו, זכותו של אבא תעמוד בעדו, הוא יתפלל עליו בשמיים, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו, כל משאלות ליבו, לטובה ולברכה, ובכל אשר יפנה, ישכיל ויצליח. אמן כן יהי רצון.